כמו שכתוב באיגרות הראייה. יש לגבי ארץ ישראל מצוות, קצה הפוך איסורים, איסורים, ובאמצע שטח ריק, חיבה. משל, יש בית שלי, אני עושה מה שאני רוצה, הכל מותר, יש בית שלך, אסור לי הכל, ובאמצע יש שטח ריק, שטח הריק, אני לא חייב, אני לא יכול למנוע, זה באמצע. אז יש חיבת ארץ ישראל. למשל, רב אחד בגמרא כתובות בסוף, היה מתגנדר באפרה, מתגלגל באפר, זה חיבת ארץ ישראל. רב אחד היה מנשק כיפה באקו, אלמוגים של אקו, זה חיבת ארץ ישראל. שאלה, למה דווקא כיפה באקו? למה הסלעים? אין כבר מה לנשק באקו? הסביר רבינו הרב סיודה, שלא תגיד שמצוות יישוב הארץ זה בגלל מצוות התלויות בארץ, כי בסלעים אין מצוות. מתגלגל באפר שנאמר כי רצו עבדיך את אבניה ואת אפרה יחוננו. רש"י, כי רצו עבדיך את אבניה ואפרה יחוננו. קושי על רש"י. הוא לא מסביר כלום. הוא מעתיק את הפסוק. הגר"א, הם התגלגלו באפר ונשקו את הסלעים לא בגלל שכתוב כי רצו עבדיך את אבניה, אלא בגלל שרצו עבדיך את אבניה ואפרה יחוננו. זאת הייתה המהות שלהם. ויש מצווה. מצוות ארץ ישראל מתחלקת לשלושה חלקים ככל דבר בצה"ל. א', כבר ברמב"ן, הוספות לספר המצוות לרמב"ם, הוספה מצוות עשה ד'. א', צריך לגור בארץ ולא בארץ אחרת. מצוות ישיבת הארץ. ב', צריך ליישב את הארץ, לנטוע כרמים, לבנות בתים ולנטוע כרמים בארץ הזאת. זה מצוות יישוב הארץ. ויש מצווה והורשתם את הארץ, ירושת הארץ, כיבוש הארץ, שהארץ הזאת תהיה בבעלותנו ולא בבעלות עם אחר. כן? אם הם יתפלשו באפר של הארץ לא בגלל שכתוב, אז למה יש מצווה? למה זה לא כמו... לא אמרתי זה מצווה, אמרתי זה חיבה. חיבה. אבל כל עצמי זה גם אמור להיות כל היחס לארץ, גם לשבת בארץ ולנטוע את הארץ, זה כמו ש... לא, לשבת בארץ זה מצווה, זה לא חיבה. חיבה זה כמו חומרה. חיבה. אבל לשבת בארץ זה לא חומרה, זה דין גמור. לנשק את הסלעים זה לא חובה, זה חיבה. מה? זה לא כמו לחיות, כמו להאמין בהשם, זה משהו שהוא מעל המצווה, זה משהו... ודאי, חומרה זה מעל המצווה, אבל אתה לא חייב. אני שואל על לשבת... לגור בארץ זה מצווה. אתה אומר, לא מספיק לגור בארץ, לא צריך לחבב את הארץ. גם אם אתה לא מחבב, אתה צריך לשבת. אבל אתה מפסיד חיבה. קודם כל, צריך לגור
בארץ. אפשר יישוב בלי ישיבה, ישיבה בלי יישוב. ישיבה בלי יישוב, גרים פה ולא בונים את הארץ. לא יכולים, הטורקים מפריעים, לא יודע מה. יכול להיות יישוב בלי ישיבה. רוטשילד מקים פה יישובים, אבל הוא לא יושב פה. שאלה, האם אפשר מי שגר בארץ מכסף מחוץ לארץ ששולחים לו מקיים מצוות ישיבת הארץ? אבני נזר? לא. כי לשבת בארץ זה כמו כל עם שיושב בארצו מן הכסף של עצמו שהוא מרוויח בעצמו ולא מצדקה שנותנים לו מארץ אחרת. ולכן, אבל בהתחלה לא הייתה ברירה. לא הייתה ברירה, כספי חלוקה. אחר כך הייתה ברירה, כתבו גדולי ישראל, אפשר להתפרנס מעבודה פה, ולא מכספים מחוץ לארץ. זה... ויעקב אבינו, בדרך, אליפז, בנו של עשיו, רצה להרוג אותו, נתן לו את כל הכסף שהוא הרוויח. ואמר, יותר טוב ככה. אם אני בארץ ישראל, עם הכסף שהרווחתי בחוץ לארץ. זה לא מה שאמרנו קודם. קודם זה אנשים אחרים שמעבירים לי כסף. פה זה כסף שאני הרווחתי. יעקב אבינו, לא כדאי. מצווה לגור בארץ, גם במסירות נפש. זה לא חיבה. זה חלק. לפעמים הנסיעה מסוכנת. אוניות טבעו, בריטים עשו צרות, שיירות בתימן עד הנמל, נקברו על ידי סופות של חול ומתו. הגמלים לא, גמלים בנויים למדבר, יש להם קריות בברכיים להתכופף, יש להם שערות באף לנשום, וזה גם אם יש סופת חול. אבל הרבה יהודים מתו. שולחן ערוך, הנה עזר, הנה. האיש רוצה לעלות, האישה לא, להפך. רצו לעלות לארץ. אמר הבית דין של ירם, תעלו, אבל בלי הילדים. כי הנסיעה מסוכנת. אתם יכולים לסכן את עצמכם, אבל את לא יכולים לסכן את הילדים, אז תשאירו פה את הילדים. איך אפשר להשאיר פה את הילדים? שאלו בעל מיל צדקה, אמר שני דברים. א', אין דבר כזה משאיר עם ילדים. הילדים הולכים עם ההורים. ההורים עולים לארץ, ילדים עולים. ההורים עשירים, עשירים. עניים, עניים. ההורים מבריחים אין מה לאכול, לילדים אין מה לאכול. הילדים נגררים אחרי ההורים. ב', זה לא נכון שהנסיעה מסוכנת. הוכחה, סוחרים נוסעים. סוחרים, אנשים שפויים, רציניים, הם נוסעים. הוא אומר, אני גר בנמל. אני רואה אנשים נוסעים. מה אתה שואל רב יבשה? אם זה מסוכן לנסוע בים, תשאל רב נמל. צודק. מה אתה שואל רב בגוש דן אם לגור ביהודה ושומרון? כי זה ונשמרתם, בלבלבל. תשאל רב יהודה ושומרון. אל תשאל רב שם. אם כן,
ספר הכוזרי, אני עולה. למה אתה עולה? מסוכן. א', זה לא מסוכן. הוכחה, הסוחרים. ב', גם אם זה היה מסוכן, אני עולה. למה? זה לא יותר מסוכן ממלחמה. זה ברור. אי אפשר לנהל מלחמות בלי לגור. כן? כן. המצווה מתחלקת בשלושה חלקים. לישיבה, יישוב וכיבוש. אם הוא רק יושב, הוא לא מקיים יישוב וכיבוש. לפעמים הוא לא יכול. וזה שלטון הטורקים. עושים מה שיכולים. הוא אחד, הוא לא יכול לעלות. הוא חולה, מרותק, כיסא גלגלים. הוא לא יכול. אבל הוא לא יכול ליישב כספים, לבנות יישובים. צריך לכבוש. אני לא יכול לכבוש. למה? טורקים. טוב, אז אל תרבוש. חידוש של רבי צדוק הכהן מלובלין. וגם שו"ת ישועות מלכו. שו"ת ישועות מלכו, רבי יהושע מקוטנה, יורד אז, סמ"ו, רעיון של האדמו"ר מקוצק פילוב, נכדו של האדמו"ר מקוצק. נעשה קרן, רוטשילד, דולר נגד דולר. אדם משקיע דולר, הוא משקיע דולר, ועולים לארץ. שאל את הרב יהושע מקוטנה, זה מצווה? לא. מצווה לגור בשטחים כבושים. כי ככה אדם גר בארצו, ולא גר בארצו תחת שלטון אחרים. וכיוון שארץ היא לא בידינו, אין מצווה לעלות לארץ. אבל כולם חולקים. הרמב"ן חולק, כולם חולקים. זה לא נכון. חסר לי הכיבוש, אבל יש לי היישוב. נפקא מינה. האם לגור בלבנון, שזה ארץ ישראל, או בסיני, זה ארץ ישראל, או בירדן, ארץ ישראל. ארץ ישראל היא תק פרסה על תק פרסה. פרסה 4 קילומטר. תק פרסה 2,000 קילומטר. 2,000 קילומטר עד על 2,000 קילומטר. חסר לנו הרבה. לכן, כשאין ברירה, גרים תחת שלטון הטורקים. אבל יש ברירה, תגור תחת שלטון ישראל, לא תחת שלטון הטורקים. הרי יש איסור לשאת לחוץ לארץ. האם אני יכול לטייל בסיני? זה ארץ ישראל, או ירדן, או כל מיני. לא, כי זה שלטון גוי, ולא שלטון שלנו. הוכחה. כל הדר בחוץ לארץ כובד עבודה זרה מדוד, שנאמר כי גרשוני היום להסתפר בנחלת השם לאמור לכבוד אלוהים אחרים, וכי אמרו לדוד לעבוד אלוהים אחרים, אלא כל הדר בחוץ לארץ כובד אלוהים אחרים. אבל איפה היה דוד? בקריית גת. גת זה חוץ לארץ. אל תגידו את זה לבן אדם מקריית גת שהוא גר בחוץ לארץ, חטא יפרק לך את הפרצוף. אבל זה היה תחת שלטון פלישתי יותר חריף. גיטין, בהתחלה, גם תוספות עין משהו. חכמי ארץ ישראל, שבלית ברירה נסעו לחוץ לארץ ללמוד תורה, כי אי אפשר היה ללמוד פה תורה, אי אפשר, אי אפשר, היו מלווים אותם עד עכו, עד חצי עכו. חצי עכו יישוב יהודי, חצי עכו יישוב גוי. לא נכנסו ליישוב גוי. גם היישוב היהודי
הוא היה תחת שלטון גוי. אבל לפחות, זה יישוב יהודי. היו מלווים אותם עד הגבול, באמצע אקו, לא הלאה. על מה דיברנו כבר? אחתי לימוד. מצוות יישוב הארץ. מצוות זה ישיבת הארץ. מצוות יישוב הארץ. לגבי טיולים, יש דפים עלוני שבת. טיול לפסח, חופש פסח, במלון, כשר, למהדרין של המהדרין של המהדרין, ולסדר עם הרב הזה, הרב הזה, הרב הזה. באותו דף, תשובת הרב אליהו, האם מותר לטייל בחול? אסור. למטה פרסום. יהודי תמים כתב להם, יש סתירה. בין החלק הראשון של הדף, חלק השני של הדף, ענו לו, אין סירה. זה מחלקת הלכה, זה מחלקת הפרסום. ולא קשיה. הבנתם? אני מקווה שלא הבנתם מה שענו לו. מה זה? יישוב הארץ. צריך לבנות את הארץ. לנטוע כרמים, עוד נבנה בתים בארץ הזאת ונטע כרמים. ברור. צריך להקים התנחלויות בכל מטר מרובע. מה זה בכל מטר? בכל מילימטר מרובע. זה התרחדות קטנה, חבר'ה רזים. צריך ליישב כל הארץ. גם זה מסירות נפש. נחלת שיבה מעבר לדור המרכזי, שכונה מאוד מסוכנת שהוקמה על ידי חרדים, פחדו לגור שם, אבל הלכו וגרו שם. כן? זה יישוב ארץ, שמורת טבע. מה עם טבע להשאיר אותו איכשהו? אם זה צורך טבע, היי, אתה יכול. הרי, לפי התורה, זה אדם צריך לגור בכפר, לא בעיר. מה זה בעיר? מי זה בזה? זה קומפוי. כל ישראל, כן? כן, כל ישראל. זה לחצתו מבעיר. זה לא מקום נורמלי, עיר. כבר ראיתם עיר? יש ערי לוויים, זה מיוחד. מה אתה רוצה? הם לא עובדים. יש ערי מקלט, נכון. יש ירושלים, ירושלים מיוחד. בזמן עזרא ונחמיה, לא רצו לגור בירושלים. מה, אנחנו סרדינים? אז עשו הגרלה. כל מקום, אחוז מסוים, חייב לגור בירושלים. ויש שבאו לירושלים, בלי שהיו בהגרלה. או, קיבלו ברכה. זה לא כמו היום. היום צפוף בישיבה? לא. איפה צפוף? הנה, אחד, שתיים, מונה, מונה. אז, אבל גם הערים, יש שתי טבעות ירק. טבעת אחת עם פירות וזה, טבעת שנייה, סתם, לטייל, גן. אז זה חלק מן העיר. המגרשים מסביב, חייבים. מה שיש עכשיו ערים, זה אסון עולמי. לא ארץ ישראלי, עולמי. צפופים, ולכלוך, ולילדים אין איפה לשחק. עבריינות נוער. היום ערים. זה בגלל המהפכה התעשייתית. החקלאים לא היה מה לאכול, אז עברו לעיר. זה מה שקורה בעיר. מי רצה לשאול? אף אחד. אם כן, אני רוצה לשאול. למה הרב אמר לזה? לפי התורה? מה? אתה אומר? הרב אמר לפי התורה צריך לגור בכפר. לפי התורה צריך מה? לגור בכפר, הרב הסביר הגיונית
אתה אומר, זה הגיוני, אבל זה לא בתורה. הבנתם מה הוא אומר? כלומר, התורה זה לא הגיוני. מה זה פה? אנחנו מאחלים לך ישיבה אחרת. התורה זה סופר הגיוני. בגמרא, אנשי העיר, לא ישרים וכולו, אנשי הכפר, חיים טובים, עולים לרגל, לביקורים, מסכת ביקורים, אין היה, אנשי הכפר עוברים, ואנשי העיר קמים לפני בחרדת קודש. אנשי הכפר, באופן טבעי, הם אנשים טובים וישרים. אצל הגויים זה לא ככה. אנשי הכפר הם עמי הארץ, הם בורים. אפילו בגרמנית רוצים לומר אדם חסר השכלה, אין באואר. ובאנגלית, פייזן. ובערבית, פלח. אבל אצלנו זה לא ככה. זה קיבוצניק, משכיל, עם ספרייה ותרבות וכולו, והוא חקלאי. זה לא סותר. טוב, אבל מה יהיה עם הישיבה פה? טוב, ירושלים זה מיוחד. ירושלים מותר שהיא לא תהיה כפר. אבל גם ירושלים אפשר קצת, יש בעיה גינות, עצים מוביל את התאומה, אורי מטפל. אם כן, מצוות יישוב הארץ, ומצוות כיבוש הארץ, או ירושת הארץ. אם הגויים ייתנו לנו בטוב ליבם, לא צריך לכבוש. אבל הסיכוי די אפסי. הם לא ייתנו לנו. אמנם קורש, נתן, כן, מהר יסתבך. הבריטים, שקרנים. הקיצור, אין ברירה. צריך לכבוש את הארץ. אסור להניח שלא יניחו ממנה מקום ביד זולתנו מן האומות. אסור. האם, כל הזמן שואלים, האם מותר להחזיר שטוחים בשביל שלום? בארץ שואלים את זה פחות ופחות. גויים שואלים עדיין. יום אחד איטלקי, איזה עיתונאי איטלקי, שואל אותי, האם בשביל השלום אתה מוכן לוותר? אמרתי לו, אתה בעד שלום? סי, אם כן. נגיד שהערבים מניחים את הנשק. מה מדינת ישראל עושה? מניחה את הנשק. נגיד שמדינת ישראל מניחה את הנשק. מה עושים כל העמים מסביב? תוך רבע שעה כובשים את הארץ. אז אנחנו רוצים שלום? או הם רוצים שלום? עיתונאי. צריך לענות, זה היה ברדיו. ברדיו צריך להיות קצר. אחרת הוא חותך, הוא מקליט. האם אתה מוכן לוותר על חלקים בשביל השלום? אז זה תלוי. אם הוא בלגי, האם אתה מוכן לוותר על חצי בלגיה לוולונים? זה סוג בלגים הזה. אם הוא צרפתי, אלזס. אם הוא גם אמריקאי, אינדיאנים. מלקק, כל אלה מלקקים קצעים והולכים. אף פעם לא מוכן לוותר על דבר כזה. קושיה. אבל למה לא? משל. אדם יש לו בית, 19 חדרים, ויש לו שכן, כל הזמן, נכנס, פולש, מבלבל, מלכלך. תראה, תן לו 3 חדרים, ושירד ממך. עדיף 16 חדרים בשקט, מאשר 19 חדרים מבלגן. אבל זה שלי. אל תהיה צודק, תהיה חכם.
משל בית. אדם, השכן, כל הזמן נכנס כשהוא לא בבית, מטריד את אשתו, נוגע באשתו, רוצה לנוס אותה וזה. תראה, כשאתה לא בבית, מה אכפת לך? יום אחד, אצלו. שישה ימים בשקט, מה עדיף? שישה ימים בשקט עם אשתך? או שבעה ימים והוא מטריד? מה אתה אומר? אני לא אומר כלום. אתה אומר עוד מילה אחת, אני מרוקן עליך את האקדח שלי. אישה, זה לא סחורה. ארץ ישראל, מה זה? זה אשתך? או זה דירה שלך? כמובן, גם מי שנשוי, יש לו דירה, הוא לא יכול לגור באוויר. אבל אשתך זה יותר מדירה, כי דכתיב. כאשר יבעל בחור בתולה, כן יבעלוך בנייך. אם כן, ארץ ישראל, היא, אנחנו מתחתנים עם ארץ ישראל. ארץ ישראל זה אשתך. איפה כתוב על ארץ ישראל בגמרא? מסכת כתובות, נכון? כתובה. מתחתנים עם כתובה. ומעשה באחת מעליות של גרעין אלון מורה. שהגיע הרב לאו הקודם, יחד עם הרב שלמה קרליבך, מחסום, לא עוברים. אמר הרב לאו, אני רב, אני הולך שם לערוך חופה בקידושים. והוא? הוא החזן. עברו. אמר הרב קרליבך, אבל זה לא נכון. אמר, זה כן נכון. הגיעו לשם, הקימו חופה, ועשו קידושים. בין עם ישראל וארץ ישראל. חיבת ארץ ישראל. קידושין. עד כאן. מזל טוב.